הקשר פה הלשין דיווח או דיווח. פה הם כותבים דיווח. הלשין דיווח. בואו ננסה דבר ראשון להבין את המילים. הלשין דיווח. אז בואו נתחיל מדיווח דווקא. כי לדיווח אין משמעות שלילית או חיובית. אתה יכול לדווח למס הכנסה על כמה הרווחת באותו חודש. אתה יכול לדווח למורה שתיעדר למחרת. אתה יכול הרבה דברים עם דיווח. לדווח זה לא משהו חיובי או שלילי. להלשין זה בעצם לדווח, אבל משהו שלילי. זה בעצם לדווח על מישהו שהוא עשה משהו שלילי. אז אני הייתי אומר שהקשר פה, הלשין, או A, זה דיווח משהו שלילי, או דיווח בצורה שלילית, ומנסה לראות איזה קשר הכי מתאים לי, איזה זוג מילים הכי מתאים לקשר הזה. אז אני אומר, A, הלשין, זה הוא. B, בצורה שלילית. ובודק מה הכי מתאים לי. האם הסית זה שכנע בצורה שלילית? כלומר, לכאורה זה אותו עיקרון. שכנע, אתה יכול לשכנע לדברים טובים, לדברים חיוביים, לדברים שליליים. להסית זה לשכנע מישהו לבצע משהו שלילי. אז גם פה, הסית זה בעצם שכנע, אבל למשהו שלילי, בצורה שלילית. ולכן התשובה הזאת היא תשובה שאפשרית. מצד שני, בואו נבדוק את שאר התשובות. העביר, הוא הזיז בצורה שלילית? לא, אין קשר. העביר והזיז, מבחינתי, הם מילים נרדפות. שיער וניחש, גם כן, מילים נרדפות. הכעיס והרגיז, גם בעיניי אין הבדל ניכר ומדובר במילים נרדפות. אף אחד מהתשובות האלו, 2, 3 ו-4, זה לא A זה ניטרלי ו-B זה השלילי של... סליחה, A זה השלילי של B. כמו שהלשין זה השלילי של דיווח, הסית זה השלילי של שכנע. אלא מדובר במילים נרדפות, ולכן התשובה היא תשובה מספר 1.